בעולם של ה-UFC הניצחון הוא כמו סם, אבל כשאתה יורד בחזרה מהזירה אל החדר הלבשה, האורות נכבים והצליל הממכר של אלפי אנשים צורכים את השם שלך, נהיה פתאום שקט. בשביל חלק מהלוחמים השקט הזה הוא האויב הכי גדול שלהם. הם יודעים איך להתמודד בקרבות הכי קשים, אבל הם לא יודעים איך להתמודד עם התהילה. בי.ג'יי פן, הכל התחיל בהוואי. בי.ג'יי לא נלחם בשביל כסף, הוא בא ממשפחה מאוד עשירה. בי.ג'יי פן נלחם בשביל הריגוש, הוא פשוט היה ילד שאוהב ללכת מכות. כשבי.ג'יי זכה בחגורה בשתי קטגוריות משקל שונות, הוא הרגיש מלך, הוא הרגיש בלתי מנוצח בתוך הכלוב וגם מחוץ לכלוב. בזמן שבי.ג'יי פן חיפש ריגושים, טיירון וודלי חיפש כבוד. ברגע שהוא זכה בחגורת אליפות, הוא החליט שהוא הולך לחיות כמו מלך. הוא לא סתם בזבז כסף, הוא פיזר סכומים עצומים לכל כיוון, בהרגשה שהברז הזה לעולם לא הולך להיסגר. בינתיים, במרחק אלפי קילומטרים משם, הילד הכי מוכשר שאי פעם דרך בזירה, ג'ון ג'ונס, מגלה שאף אחד לא יכול לנצח אותו בתוך הכלוב. אבל בכל פעם שהוא מנצח קרב, משהו מבפנים נסדק. הריקנות שאחרי הניצחון יותר חזקה ממנו. הריקנות הזו דוחפת אותו כל ערב שוב להיכנס לאוטו ולנסוע למועדון, לנסוע לבר ולנגוע בכל הדברים שהכי אסור לו לנגוע בהם. דייגו סנצ'ז מעולם לא חיפש חיי פאר כמו של טיירון וודלי, והוא לא סבל מהרס עצמי כמו ג'ון ג'ונס. דייגו סנצ'ז היה מוכן למות בזירה בכל קרב. אבל הקרבות הפכו להיות יותר ויותר קשים, הנפש שלו הפכה לפגיעה, ודייגו התחיל לחפש משמעות, הוא היה חייב למצוא משהו להאמין בו. מה שדייגו לא ידע באותו זמן זה שהאמונה הזאת הולכת להיות המלכודת שלו. טיירון וודלי בינתיים מסתובב עם פמליה של 20 איש לכל מקום שהוא הולך, הוא קנה לכולם שעונים יקרים, הוא משלם את ההוצאות שלהם, הם חיים איתו. באחד הראיונות הוא אומר, רציתי שכולם ירגישו מה זה להיות אלוף. הוא קנה 7 מכוניות יוקרה בבת אחת, הוא הרגיש שאם הוא יקיף את עצמו באנשים שחייבים לו הכל, הוא בחיים לא יהיה לבד. אבל לבד, זה בדיוק מה שבי.ג'יי פן הרגיש כשהקריירה שלו התחילה לדעוך אחרי 7 הפסדים רצופים, והוא כבר לא ידע מי הוא, בלי הכפפות. הוא רצה להרגיש שוב רק לעוד פעם אחת את התחושה הזאת שהוא הרגיש בתוך הכלוב, והוא התחיל לחפש את זה ברחובות. פתאום הלוחם הכי טכני בעולם מוצא את עצמו בקרב שיכורי מחוץ לבר, מקבל נוקאוט מבן אדם אקראי שכל האנשים עומדים מסביב ומצלמים את זה. הנפילה של בי.ג'יי פן הייתה קשה, כואבת ומצולמת בשידור חי. בינתיים ג'ון ג'ונס לא מצליח להתרגל לתחושה הזאת של דופק נמוך. הניצחונות בכלוב כבר לא כל כך מרגשים אותו, והוא הולך לחפש את האקשן במקומות הכי גרועים שיש. הוא מכור לטירוף, הוא מכור לאנדרנלין, והוא חייב את המרדפים, את המעצרים, את הסמים, רק כדי שוב להרגיש חי. הוא העדיף לנסוע ברכב שיקור ומסומם ולהסתובב ברחובות כשהוא מסטול, מאשר להיות לוחם משועמם שיושב בבית עם החגורה ועם המשפחה. בזמן שדייגו סנצ'ז מחפש משמעות, הוא פגש בדיוק את הבן אדם שהוא היה צריך לפגוש, ג'ושוע פאביה, הגורו. ג'ושוע היה נראה בדיוק כמו הבן אדם שהוא צריך, הוא טוען שהוא מכיר סודות לחימה עתיקים שאף אחד לא יודע עליהם, והוא ודייגו התחילו להתחבר. פאביה לא היה מאמן, הוא היה חבר שהשתלט לדייגו על החיים. הוא בודד אותו מהחברים, מהמשפחה, מהסוכנים, הוא הצליח לשכנע אותו שכולם נגדו, והוא הבן אדם היחיד שבאמת רוצה בטובתו. הקשר עם פאביה עשה נזק עצום לקריירה של דייגו. ובינתיים הברז של טיירון וודלי נסגר, הוא איבד את החגורה, הצ'קים הגדולים מה-UFC הפסיקו להגיע, והחבורה של 20 איש שהסתובבו איתו בכל מקום התחילה להצטמצם. מתי שהוא כבר לא יכל לשלם על ההוצאות שלהם, הוא כבר לא יכל לקנות להם יותר שעונים, הם פשוט נעלמו אחד אחד. בסוף הוא הבין והוא אומר, הם היו איתי בגלל מה שהיה לי, לא בגלל מי שאני. אבל את זה הוא הבין מאוחר מדי. ג'ון ג'ונס שוב יושב במעצר, הוא מצליח לנצח את כולם בכלוב, אבל כשהוא מגיע הביתה, הצורך להרוס יותר חזק מהכל. הכסף שם, התהילה שם, החגורות, אבל השדים לא עוזבים אותו. היום בי.ג'יי פן יושב על החוף בהוואי, אבל זה כבר לא נראה כמו חופשה.
זה מה שקורה כשאתה לא יודע מי אתה בלי הכפפות, בלי הלחימה, כשאתה לא בונה לעצמך חיים מחוץ לכלוב. האיש הזה שבמשך שנים היה הפנים של ה-UFC, הפך להיות הצל של עצמו. הפך להיות מישהו שאנשים עוברים לידו ברחוב ומרחמים עליו, לוחשים אחד לשני, תראה מה נהיה מבי.ג'יי פן הגדול. דייגו סנצ'ז נזרק מה-UFC, האיש שנתן את הבריאות שלו בשביל הארגון, מוצא את עצמו מחוץ למשחק, הכל בגלל מניפולציות של הגורו, ג'ושוע פאביה. אמנם הוא הצליח להשתחרר ממנו בסוף, אבל את הנזק כבר אי אפשר היה לתקן. הוא נשאר עם השקט המפחיד, עם הפגיעות ראש, ועם המחשבה הזאת, איך נתתי למישהו אחר להרוס את כל מה שבניתי בדם. 4 סיפורים, 4 אלופים, כולם גילו שהקרב הכי קשה שלהם לא היה בתוך הכלוב, הוא היה מול הכסף, מול התהילה, ומול אותם אנשים שמוחאים כפיים רק כשהכיסים שלך מלאים. זו המציאות העצובה של לוחמי UFC, אתה יכול לנצח את כל העולם, אבל לא תמיד תוכל לנצח את החיים.